אני רוצה להמליץ לכם על האתגר אנגלית עסקית של ג'ני טבק, של דוקטור ג'ני טבק. נכון, האתגר הוא באנגלית ואתם הולכים לשפר את האנגלית שלכם, להכיר מילים חדשות, להתמודד עם הספיץ' שלכם, חד משמעית, אבל יש פה משהו נוסף. ג'ני ממש עוזרת לכם לחדד את המסר השיווקי שלכם, לחדד את החשיבה העסקית שלכם, את החשיבה האסטרטגית, את קהל היעד, ממש עוזרת לכם לחשוב שיווקית. אני הפקתי הרבה מאוד מהארבע מפגשים האלה ברמה אישית לדברים שאני משתמש בהם. אני יודע איך לקדם דברים עכשיו יותר טוב, שאני צריך תרגומים כאלה ואחרים, מה שלא ידעתי מקודם. הסבלנות שלך והיכולת להתאים לוורסטיליות, כי נגיד הקבוצה פה היא די הטרוגנית, וידעת לכל אחד לדבר בשפה שלו ובקצב שלו ובדרך שאנחנו יכולים להבין אותך. פשוט מקצוענית וממש זכינו. הקורס של ג'ני הוא אחד המומלצים שיצא לי לחוות. הוא קצר, הוא מדויק, הוא עשוי היטב. ג'ני בנתה 4 מפגשים מאוד מסודרים ומאוד ברורים, ובאמצעותם תהליך מאוד מוצלח ומובנה. איך להתנהל ולנסח קודם כל את הדברים בעברית, ואחר כך איך להעביר אותם לאנגלית, איך גם להיעזר ב-AI תוך כדי, ממש ממליצה בחום. אני ממליצה על תוכנית האתגר שבה השתתפתי. זו תוכנית השתלמות בת 4 מפגשים, מתוך מטרה להציג את העסק שלנו. ג'ני ליוותה אותנו יד ביד, באופן מקצועי, דרבנה לעשייה וסבלנות, ומאוד מאוד מומלץ ללמוד אצל דוקטור ג'ני. אז תודה רבה ג'ני היקרה.